ומכיוון שברשות הפלסטינית העבודה עם הכי הרבה קביעות שהכי הרבה משתלמת זה להיות מחבל, בפועל מה שיוצא זה שמערכת החינוך הפלסטינית מכשירה אנשים בשביל להרוג אותנו, כי הם לא יכולים ממה שהם מקבלים היום מאונרה לעשות שום דבר אחר. זה הידרדרות אגב של השבע שנים האחרונות. יש ירידה דרמטית בכלל בביצועים של אונרה, מקצת יותר מ-60% אוריינות בכלל התלמידים של אונרה שעומדים מהם על קצת פחות מ-600,000, לקצת פחות מ-30%. ירדו בחצי בשבע שנים. והמגמה הזאת לא חיובית, כי האנשים שאונרה מכשירה הם האנשים שמלמדים באונרה. זאת אומרת, מה שאומר שכל דור יודע ללמד את האחרים פחות ופחות דברים שהופכים אותם ל-contributing members of society, ויותר ויותר את הדברים שמאיימים על מדינת ישראל. אז כשאנחנו מחליפים את אונרה, ומדינת ישראל צריכה להפסיק לשתף פעולה עם הארגון הזה, הוא מסכן את החיים של כל אזרח ואזרח מישראל, אנחנו מחליפים אותה, זה לא יכול להיות רק בראש. צריך לפרק את המערכת לגמרי, מהשורש, ולהתחיל מחדש. וכשבונים את זה מחדש, בין אם מדינת ישראל שולטת בשטח או בכל דבר אחר, ובין אם לאו, בספרים שהפלסטינים כל הזמן מבטיחים לנו שהם ישפרו, אנחנו חייבים שתהיה לישראל שליטה בשתי רמות. האחת היא שלא מדפיסים יותר ספרים שמדינת ישראל לא אישרה, והשנייה היא שלא יכול להיות יותר אף גורם מרכז אחד שמחזיק בפועל את מערכת החינוך הפלסטינית, לפחות לא עד שיגמר תהליך הדנפציפיקציה של המערכת. כי ברגע שמרכזים את האחיזה בזה, ברגע שיש גורם, לא משנה מה, לפרק, לבזר את המערכת. ברגע שיש מערכת ריכוזית, אפשר להשתלט עליה מלמעלה, ולשלוט ככה בכל הקהילה. אנחנו לא יכולים לאפשר את זה, זה צריך להיות פירוק לרמה של קהילות, לרמה בתי ספר אם צריך. אפשר לדבר, ויש לנו כמה רעיונות, אפשר לדבר עליהם בהמשך, על קבלני ביצוע. אבל הם צריכים להיות בלי יכולת להשפיע על כל המערכת הפלסטינית, אלא רק על חלק מאוד קטן ממנה, והם צריכים להיות כאלה שמחויבים לרעיון של הורדה של החינוך לשנאה, ולרעיון של סיום נרטיב הפליטות. היא כל עוד אנחנו מאפשרים את המשך הטענה שלא קיימת בשום מקום אחר בעולם, שפליט צריך לחזור למקום מושבו, וזה רלוונטי כמובן רק לפליטים הפלסטינים, אז אנחנו עוד לא באמת מוכרים בעולם כמדינה, ולא משנה כמה מדינות יכירו בנו, כי המערכת רעיונות זה הכוח הכי חזק בעולם, והרעיון שישראל נלחמת עליו, ולכן האיום הקיומי של ישראל, סיימתי, זה היה הפאנצ'ליין. הרעיון שישראל נלחמת נגדו, זה הרעיון שלמעשה הורתה בחטא, שאין תואם ממנו, אבל כל עוד אונרה קיימת, וכל עוד תפיסת הפליטות של אונרה קיימת, מה שהעולם לומד, בלי קשר למגמות האידיאולוגיות האחרות שלא עוזרות לנו פה, העולם לומד שישראל לא שייכת. ולכן דבר הזה חייב להיעלם מהעולם אם אנחנו רוצים לא להיעלם מהעולם.